ואז הם החזירו אותי לחדר, ועוד פעם, כמובן, כל החבר'ה מחיל אוויר, ישר אנחנו עושים קונסוליום, ואני מספר להם מה אמרתי ומה סיפרתי, ואנחנו עוברים, עושים תדרוך מהיר על החקירה, והעסק עובר, ובאמת לא הרבה אחרי, הם לוקחים את הסמל השני שהיה יחד איתי. בסופו של דבר הם לקחו רק את שנינו, يعني שני במרכאות הבכירים של חיל אוויר, וכמובן שבזמן שהוא לא היה שם, הלב שלי עוד פעם חוזר לתחתונים לגובה הרצפה קרה, ואני לא יודע מה הוא יגיד. יבואו מחר לקחת אותי עוד פעם, לא יבואו מחר לקחת אותי עוד פעם. מה שהכי הפחיד בקטע הזה שהוא לא חזר. לקחו חייל, אותי לקחו לסדר גודל של שעה, וחזרתי שלם, ואותו לקחו והוא לא חזר.